המשפט העליון לשעבר, פרופסור אהרון ברק, כבוד הרב הראשי לישראל לשעבר והרב של תל אביב יפו בהווה, הרב ישראל מאירלאו, פרופסור אהרון חריס, דיקן הפקולטה למשפטים, פרופסור אשר מעוז, פרופסור אביעד כהן, משפחת צדוק היקרה, מערכת ספר נכבדה, קהל נכבד. התכנסנו כאן היום לחגוג שתי חגיגות יום יחד. האחת, צאתו של הספר משפט חברה ותרבות, זהות יהודית, והאחרת, פרישתו של פרופסור אשר מעוז מאוניברסיטת תל אביב. נפתחת אב בברכות לערב מיוחד זה, וכן בדברי פרידה לכבוד פרופסור אשר מעוז מאוניברסיטת תל אביב, מפיו של פרופסור רון חריס, דיקן הפקולטה למשפטים, ונשמע אף מעט על הכרך ועל משפט הצדוק. שלום, תודה רבה, שלום וערב טוב לכל הקהל היקר והמכובד. כדי לא להכריע בשאלת ההיררכיה בין רשויות שלטון ובין רשויות שלטון לבין מערכות בינלאומיות ומערכות דת, אני אסתפק לברך את כולם, לכל הקהל היקר, עונג רב לנו לקיים את הערב הזה כאן אצלנו היום באולם כס המשפט, ואני אכנס בדבריי, כפי שצוין, לשלושה נושאים, שלוש סיבות ראויות מאוד לציון. האחת, יציאת הכרך, יציאת הספר, זהות יהודית, במסגרת סדרת הספרים של משפט חברה ותרבות, של הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, כרך שהיה בהכנה במשך תקופת זמן, ויצא ככרך לתפארת שעוסק בנושא שאין רלוונטי ממנו בחיינו. חלוף הזמן לא הפחית מהרלוונטיות, אני רואה רק העצים את הרלוונטיות של הכרך. אני אקצר בדבריי ביחס לכרך, כי הפאנל ואחרים ידברו על הכרך. אני רוצה להרחיב קצת יותר בשני נושאים. אחד, הקשר המתמשך של משפחת צדוק עם הפקולטה למשפטים ועם סדרת הספרים. אנחנו שכינו לכך שמשפחת צדוק אימצה את סדרת הספרים ומלווה את הסדרה ותומכת בנו בפקולטה ובסדרת הספרים מזה די הרבה שנים. עבורי זה עונג מיוחד לציין את התמיכה של משפחת צדוק בסדרה, משום שנפל בחלקי, או התמזל מזלי, והייתי בזמנו, לפני למעלה מעשור, אורחו של הספר ליד ערש המשפט, ספר חיים צדוק, ולא רק שערכתי את הספר, אלא שהזדמן לי להיפגש ולדבר ארוכות עם חיים צדוק, לראיין אותו יחד עם דן מרידור ועם אחרים, ולחקור את פולו ולעבור על החומרים שלו. ואני חושב שחיים צדוק הוא דוגמה לזן שלא קיים אצלנו יותר. אדם שמשלב עשייה ציבורית בדרגים המשמעותיים והבכירים ביותר מצד אחד, ועשייה מקצועית כעורך דין מוביל, כמייסד משרד לתפארת מצד שני, אדם שבמהלך עשרות שנים רבות הצליח לעשות את שני הדברים במקביל ולהביא תובנות משמעותיות מהאחד השני ומהשני לראשון. חיים צדוק התחיל את המסלול חייו בתקופת המנדט, כנותר במשטרת היישובים העבריים, פחות או יותר בתקופה של אבא שלי, אבא שלי גם הכיר אותו בזמנו, המשיך כראשוני המשפט הישראלי, היה מעורב בסקטור הציבורי, קודם במסגרת משרד המשפטים, לאחר מכן כאיש ציבור נבחר, בכנסת, כשר בממשלה, שר מסחר ותעשייה, שר משפטים, ובמקביל לזה הוא בנה משרד שהיה מהמשרדים המובילים בישראל, משרד שטיפל בתיקים המעניינים ביותר, בפרשיות החשובות ביותר, זכיתי לשמוע ממנו גם על הדברים האלה, ובמהלך כל שנותיו הוא באמת, כמו שציינתי, היה פעיל בכל היבט אפשרי של המשפט הישראלי. קשה לדמיין את המשפט הישראלי כפי שהוא היום, אני חושב, בלי פועלו של חיים צדוק. אז על כך, על ההזדמנות להזכיר את חיים צדוק באמצעות התמיכה המתמשכת של המשפחה בסדרת הספרים הזאת, אני רוצה להודות למשפחת צדוק, אני רוצה להודות למשפחת מינה ולמשפחת סלע ולמשרד חיים צדוק ושות, שבמהלך כל השנים תמכו בנו, עודדו אותנו, פגשו אותנו, וגם בהרבה מקרים כיוונו אותנו ליעדים נכונים ולמקומות נכונים. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהיפרד מפרופסור אשר מעוז. אשר מעוז התנה את הקיום של אירוע לציון פרישתו מהפקולטה למשפטים ביציאתו לאור של הספר זהות יהודית, התניה שכיבדתי. ואני
אני מאוד שמח שהספר יצא זמן לא רב לאחר מלחמת אשר, ומאפשר לנו באמת להזכיר את העובדה שאנחנו כל כך הרבה שנים עם אשר, אנחנו לא נפסיק לראות את אשר לידינו, אבל כבר לא באותו סטטוס. אשר הזכיר לי שהוא איתנו כחבר סגל בקפסיטיז שונים מאז 1972, הרבה מאוד שנים. אשר הגיע אלינו לאחר שהוא סיים את לימודיו כבוגר ומוסמך בהצטיינות יתרה באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא המשיך את הדרך באופן שהיה חלוצי באותה תקופה ללימודים בארצות הברית באוניברסיטת שיקגו, וחזר והשלים את לימודיו באוניברסיטת תל אביב. אשר היה מורה מרכזי בפקולטה בשנים שבהן אני למדתי בפקולטה בשנות ה-80. אשר היה מורה מרכזי בפקולטה כאשר חזרתי והצטרפתי אליה כחבר סגל בתחילת שנות ה-90, ומאז נפל בחלקי להיות חבר סגל יחד עם אשר, הרבה פעמים שכן של אשר לקומה ושכן למשרדו במשך שני עשורים. אשר לימד משפט חוקתי, דיני משפחה, דיני ירושה, משפט ותקשורת, ובשנים האחרונות יותר ויותר משפט ודת. ובתחום של משפט ודת, אשר הפך לשחקן בינלאומי מרכזי. הוא יזם פעילויות, הוא יצר וטבע קשרים בינלאומיים באירופה, בארצות הברית. ובמסגרת פעילותו הזאת, אשר גם היה חבר בכמה גופים אקדמיים וציבוריים מרכזיים בתחום, למשל בקונסורסיום הבינלאומי ללימודי משפט ודתות, ובעוד שורה של גופים שעסקו בנושאים של חופש מדת, רב תרבותיות, זכויות מיעוטים. אשר מילא תפקידים ציבוריים במשפט הישראלי כיושב ראש וחבר של ועדות ציבוריות חשובות, ומילא שורה של תפקידים בפקולטה למשפטים, לרבות ראש מכון טאובנשלג, המנהל המשותף של בית הספר קיץ, שהיה משותף לאוניברסיטת טמפל בארצות הברית ולאוניברסיטת תל אביב, ועוד שורה של תפקידים. אשר במהלך הקריירה שלו פרסם, אני מקווה שעוד יפרסם, כ-25 פרקים בספרים אקדמיים, למעלה מ-60 מאמרים בכתבי עת מובילים בישראל, בארצות הברית ובאירופה, באסיה ובאוסטרליה. היה לאשר קשר מיוחד לאוסטרליה, הוא לימד באוסטרליה, פרסם ספרים, כמו אמרתי, גם על המשפט הישראלי וגם על היבטים שמעבר למשפט הישראלי. בשנים האחרונות אשר הוא הדקן המייסד של בית הספר למשפטים של המרכז האקדמי פרס, ומראה לנו גם יכולת של מנהיגות, וכפי שנמסר לי ונאמר לי, אתה ממלא את התפקיד בצורה מאוד מרשימה. מה שהבנתי עבורנו לערב הזה, ומה שמחזיר אותנו חזרה לאירועי הערב, הוא שאשר ייסד את סדרת הספרים משפט חברה ותרבות של הפקולטה למשפטים שלנו, היה העורך של הסדרה במהלך מספר שנים, ובקפסיטי הזה, או בתורת הזאת, גם ערך את הספר זהות יהודית. אני רוצה לסיים לכן ולהודות לאשר, לאביעד הכהן, שערך איתו את הקרב של זהות יהודית, לחברי, לאורחים שהיו אז סטודנטים, מאז הספיקו לעשות איתו כבר די הרבה דברים, דלית קן, דרור פלדמן ועמית איתי. אני רוצה להודות לסטודנטים שהיו חברי המערכת, וכמובן למיכל לוקר אשת, שהיא הרוח החיה מאחורי כל המפעל הגדול הזה, לאורך כל הדרך, מראשיתו, בעריכת כל הכרכים ובארגון הערב הזה. אז הזדמנות משולשת לקיים פה ערב חגיגי. תודה רבה. במהלך השנים, כמו ששמענו, תמכו משרד עורכי הדין חיים צדוק רשות, אלמנתו אסתר ז"ל ובנותיו רות סלע ועופרה מינה, בספרת הסדרי...